תראי, כדי להיות בטופ, את צריכה בגדול לדאוג על שלושה דברים. אחת זה להיות פרש, טרי, בעברית. לכן אצלי תמיד זה לוק, פרפורמנס, מותגים. הדבר השני כדי להיות בטופ, זה להיות עדכני. היום, בקצב של האינטרנט, בקצב של המחשובים, את לא יכולה להרשות לעצמך לא להיות בעניינים. עכשיו זה טקנו, זה האוס מיוזיק, זה ג'אז. טק טק טק, שומע? התעדכן.